הרגת אותי עכשיו. הרגת אותי, שתדע לך. תשמע, אני יורד מזה. מה? לא מושון, זה לא משהו בגלל המערכה. אני יורד מזה, אחי, לא יודע לי ברירה. זה לא יכול אחי, זה זוכר שטויות כאלה. לא, מה יש לך, מושון? נו, זה כולם להגיד משפט, מה? זה משפטים קצרים גם מושון. כן? בגלגול הזה, בגלגול הזה. אני נותן את הקיור, רגע. אני לא יכולה לילה, חייבים. עוד פעם? מה עוד פעם? אני לא יכולה לשיר לה, אני לא מסוגלת. ועוד, תסלחת. תגן. יאי, חמד, התחלנו יפה, מה? כן. עוד פעם, מה הבעיה? יואו. מספיק. אביו, אנחנו מנסים לצלם פה ואתה מפריע לנו. אתה לא משתמש ברעש הזה. אתה מפריע לנו פה להקלטות, אני מבקש לך להפסיק עם זה. לא, אבא, תתרכז, אל תעשה צחוק, תתרכז. ושתמיד תהיה בריא. ושתמיד תהיה בריא. לא, דוד, אתה לא בקצב, דוד, אני חוטף אותך בעריכה, באמת, אתה לא בקצב. הנה, עכשיו. לא, נו. לא משנה, נו. זה כן משנה, זה ששיר על המוזיקה. תתחיל. One, two, three, שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. בואנה. שתשכיל לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע, ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד בגלגול הזה, שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש, ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך,
איפה השירה הבאה? אני לא בטוח. שפתיים, חבר'ה. אנחנו הולכים על האור בגיל. אוי אוי אוי. אוקיי. בסדר, מתאים לי. אתם פזמון. אתה לא מתואם! ושיטה! איפה? תעצור רגע. תעצור, חבר'ה. שיקו השמן. זרקו? עכשיו סנדוויץ'. השמן. זרקו? אני קוראת לו מחבוט. בגלגול הזה, בגלגול הזה. ייי! מזל טוב. תשלחי לו נשיקה ככה, תשים מואה. עוד פעם, מואה. מה? שלום.